בסרטון הזה אנחנו נלמד איך לייצא אוסף שיצרתם, קולקשן, לייצא אותו החוצה מלייטרום, אבל כקטלוג נפרד ועצמאי. אז אני מניח שאתם יודעים מה ההבדלים בין קולקשן, פולדרס ובכלל מה זה קטלוג, ובעצם בשלב הזה אנחנו רק נראה איך אנחנו יכולים בפעולה מאוד מאוד פשוטה לייצא את אותו קולקשן שיצרתם כקטלוג נפרד ועצמאי. הדבר הזה מאוד מאוד יעיל למי שרוצה לעשות סדר ולהפריד בין הקטלוג העיקרי שלו לקטלוגים לפי נושאים, לפי לקוחות שונים, לפי סצנות שונות ואירועים שונים. אני בכלל לא ממליץ לעבוד בקטלוגים נפרדים, מאחר וזה מוריד את העומס מהקטלוג של לייטרום. בסופו של דבר זה גם נותן לכם עבודה יותר מהירה על התמונות שלכם, והיתרונות של זה ברורים. אז כמו שאתם רואים לפניכם, יצרתי פה קטלוג שנקרא Lightroom Test. הוא ספציפית לצורכי הדגמה, מכיל פה בסך הכל 13 תמונות, התמונות שאתם רואים פה. אבל אתם שמים לב שהתמונות האלה חלקם כבר ארוחות. אתם רואים שיש להם סימונים, לייבלים של צבעים מסוימים ורייטינג כזה או אחר, סימונים של איסוף עם הדגלים וכן הלאה. כשאני עושה אקספורט לדבר הזה, אני רוצה לשמור את המבנה שבו הם נמצאים כרגע, עם הסימון שלהם, עם הרייטינג, עם מילות החיפוש. אפילו אם אנחנו מדברים על התמונות הארוחות, אז אפילו על ההיסטוריה, על היסטוריית הפעולות שביצענו כשערכנו את התמונות האלה, למשל התמונה הזו שיש לה פה היסטוריית עריכה שבאה ביחד איתה, מכאן ועד לאיפה שהיא נמצאת כרגע. ובעצם בכל הדברים האלה, כשאני מייצר אותם החוצה, אני מעוניין לשמור כדי שיהיו זמינים לי לעריכה. אז בעצם בשלב הזה, אחרי שבעצם יצרנו את הקולקשן, הכנסנו לב את כל התמונות שאנחנו רוצים, כל מה שנשאר לי לעשות זה לעשות קליק ימני, לבחור באופציה השנייה מלמטה, Export this collection as catalog. בעצם פה אנחנו מורים ללייטרום באקספורט הזה לבצע יצירה של קטלוג חדש שמתבסס על האוסף הזה. בחלון שנפתח אנחנו צריכים בעצם לוודא שלייטרום יודע איפה אנחנו רוצים לשים את הקטלוג שלנו. אם זה לא איפה שאנחנו רוצים, פשוט נגדיר לו, במקרה הזה בתוך Pictures. אני אפילו לא צריך לפתוח תיקייה חדשה, אני רק מסמן את התיקייה בה אני רוצה ליצור את הקטלוג ולתת שם לקטלוג שלכם. אני אקרא לזה Lightroom Export Test, רק בשביל ההדגמה שלנו. אני מניח שאתם תיתנו שמות יותר רלוונטיים לעבודה שלכם. אפשר עוד שמסומנים לי פה כבר ב-V שתי אופציות, אחת מהן Export Negative Files. הכוונה פה של Lightroom, כשאתם עושים Export as Catalog, ייצא עם הקטלוג הזה גם קבצים שסימנתם כ-rejected. אוקיי? הוא מוציא גם אותם החוצה, הם יהיו זמינים לכם בקטלוג החדש. מי שלא מעוניין יכול לבטל את זה. האופציה השנייה, Include Available Previews, מתייחס לפריוויז שלייטרום כבר יצר בקטלוג הנוכחי, שאתם כרגע מוציאים החוצה ממנו קבצים מסוימים, אז שגם ישמור על הפריוויז של זה, של אותם הקבצים הרלוונטיים, גם כן ביחד עם הקבצים שהוא מוציא החוצה כרגע. נכון, זה מגדיל את זמן האקספורט של הקטלוג הזה. כמובן שפה אנחנו רק עם 13 תמונות, אבל אצלכם בטח יש הרבה יותר. אבל יש בזה יתרון, כי אם זה כבר previews של תמונות שכבר נכנסתם אליהן, פתחתם, נוצר שם איזשהו רינדור של התצוגה, אז אומנם זה לוקח יותר זמן באקספורט, אבל מצד שני, כשתיגשו לעבוד על הקטלוג החדש, אז כבר הרינדור יהיה מוצמד אליו. מה שלא תחליטו, אפשר בכל אופן להשאיר את שניהם ביחד, זה מה שאני עושה. ובעצם כל מה שניתן לי לעשות זה ללחוץ על Save, Lightroom עושה את האקספורט שלו כאן, מראה לי גם בר התקדמות בצד שמאל למעלה, עוד שנייה הוא יסיים, הוא יכתוב לנו שם גם כן, זה הכל, Task Complete, סיים את העבודה שלו, כרגע אפשר לצאת מ-Lightroom, אני רגע אצר גם מהקטלוג הזה, ובעצם אפשר לראות שבתוך המקום שהגדרנו לו, אתם רואים פה? נוצר לנו תיקייה חדשה, אפשר לפתוח, יש פה את הקטלוג הרלוונטי שיצרנו, תיקיית הקבצים, כולל קובצי XMP, ופה תיקיית ה-previews. ברגע שאני רוצה לגשת ספציפית לקטלוג הזה, כל מה שנשאר זה דאבל קליק עליו, Lightroom יפתח עם הקטלוג הרלוונטי, אפשר לראות פה בצד שמאל, זה באמת הקטלוג שיצרנו, הוא גם שומר על ה-collections שבאו ביחד עם הקטלוג הזה, גם על הפולדרים, על השמות של התיקיות שבמהם איתם עבדנו. אפשר גם לראות שמעבר לכל הסימונים של הלייבלים שהוא שמר פה, וגם הסימוני דגל שאתם רואים בצד שמאל של התמונות, הוא גם שמר על ההיסטורי, ובעצם כל היסטוריית הפעולות שלי עם הקבצים
גם כן הגיע לכאן. אז בעצם, למרות שאני מצונן, מקווה שהצלחתם להבין אותי ולדעת איך לייצא החוצה מתוך קטלוג, קולקשן שיצרתם כקטלוג עצמאי וחדש. זה הכל, אנחנו נתראה בסרטונים הבאים.